אוקיי. טייק שני. נתחיל במדיטציה. להיכנס לאימון. כן, הייתי אצלו. היה ממש נחמד האמת. כן, מאי קצת לא הרגישה טוב מסכנה, אבל בסדר. סיכול רגליים. לי אישית זה מאוד עוזר, כי הגן שלי מאוד מאוד טייט רוב הזמן. אז זה כזה, זה מין תזכורת שאפשר להיפתח. אני אוהב לסכל רגליים מלמעלה למטה, ימין מלמעלה. ימין זה האלמנט בעצם של החום בגוף שלנו, של היצירה, יינג. כמעט בלעתי את הלשון שמה. קצת אולי אפשר אפילו לפני זה קצת לעשות את הרגליים, כואב לי עוד אתמול מהריצה. ורגע שנייה להגיע למזרון, להגיע לתוך עצמנו, להגיע להיום. זכור גם אם קצת כואבת לי הבטן מהאספרסו בדרך לעבודה, או כל מיני רגשות שהייתי צריך אולי להוציא על העולם, בסדר, אפשר לתת להם רגע לשבת בצד. ובואו רגע ניכנס לתוך עצמנו. ונביא את הידיים לסנס איתי. גם היום בא לי לפתוח את זה קצת בתזוזות של האגן. עדיין לא בפול פאוור מבחינתי. עדיין לוקח איתי זיכרונות מהודו. זה עוד פעם מסובב משני הצדדים. אז טיפה את האגן כבר. אפשר לפרוס את הידיים, ואולי גם נתחיל טיפה למתוח גם את הכתפיים. שים לב שאנחנו לא פורסים לתוך העמוד שדרה, אלא הוא חזק. יש את האגן, שממנו יוצא עמוד שדרה החוצה, שם אין בעיה. אתה מתחיל בספיין התורסי, בעצם החוליות כאילו אמצעיות בגב, שהן קצת יותר פגיעות, זה גם איפה שיש לנו יותר פריצות דיסק באזור הגב העליון, גב המרכזי. החוליות בצוואר. בואו לא נפרוץ כלום, בואו ניכנס בצורה קרועה, ניכנס קדימה, תזוזה מצד לצד של הגוף, עם הכתפיים מודגשות, ראש פונה למטה, לא לנעול את המרפק, יכול להיות קצת כואב אם ננעל אותו. כבר אפשר גם להתחיל לעבוד על הגריפ של הידיים ברצפה, עם האצבעות שהן כמו כזה יד של דוב, שאנחנו מחזקים את הקריות באצבעות בידיים, ואנחנו בעצם יושבים רגע על הקריות, פחות על
השורש של כף היד, אלא יותר על הכריות. אז בואו רגע נשים לב לזה כשאנחנו מעגלים את הגב, מסובבים את הכתפיים. טווח תנועה זה משהו שמדברים עליו הרבה, מוביליות, פלקסיביליות, name it, מלא ביליות, מלא הילביליות גם. אז בואו רגע נעשה סדר. משהו שאתה לא משתמש בו, אין לך אותו, לא צריך אותו, הגוף הוא מאוד מאוד עצלן, אז אם אנחנו לא זזים, אז אין לנו את זה, זה הולך. אז פשוט לאט לאט אנחנו חוזרים לעצמנו. מפה אני מסתכל את שתי הידיים שלי עם יד שמאל הפעם למעלה, כל המעריצים, מסובב את הידיים החוצה ובעצם מתחיל לסובב את הכתפיים שתי אחת למעלה, אחת למטה, כאילו אני נוהג באיזה הגה הפוך כזה, ולאט לאט גם עושה את זה הצידה עם הקפדה על כך שהשתי עצמות ישיבה שלי שהן על הרצפה. יש לנו הרבה כוח שם, זה גם יכול להעמיד אותנו מאוד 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 במצב לא נוח, אנחנו לא יודעים להשתמש בזה, ואז הרבה מהעוצמה שלנו הולכת לאיבוד כי אנחנו יושבים הרבה. אז בואו נזכיר לעצמנו מאחורה של הראש, שאנחנו כל הזמן כמו לוחצים את זה. נדבר חזק מדי. כמו לוחצים אותם כדי לעלות למעלה, לשמור איזה שימין כזה, קו ישר כזה מאחורה של הגב. הבא, תגיד, אתה יכול לארגן לי לבריכה? אחרי זה. יופי. סבבה, משמאל לצד שני. וחזרה. עכשיו בוא נעשה את זה קדימה לצד שני. למעלה עכשיו. למטה. זה נשימה כל הזמן. צד שני. בוא עכשיו רגע תחליף ידיים. אם זה השמאל למעלה, עכשיו בוא נעשה את ימין למעלה. כל הזמן השינויים האלה בגוף, האיזונים האלה, מכניסים לנו איזשהו מין אלמנט של משחקיות. לפעמים אנחנו יושבים באותה דירה של 20 מטר עם אותו שותף, עם אותו טייק-אווי במקרר. קצת. כל יום קצת. אוקיי, שחרר ידיים. בואו נעבור לטייבל טופ. האגן קצת מרגיש יותר פתוח, אז בואו רגע נעשה רגע שנייה קדימה אחוריים כאלה. ואני טיפה להזיז את כל המפרקים האחרים שאנחנו הולכים לעבוד עליהם. כתפיים קצת עבדו, המפרקים בידיים קצת עבדו. האגן סבבה, העקבים קצת מרגישים מוזנחים, אז אני רוצה לעבוד עליהם שנייה. בואו ניתן להם רגע קצת אהבה, נמתח גם את האצבעות ברגליים. הרבה כוח יש בכף רגל, כשאנחנו קצת מתעלמים ממנה, וזה חבל. אנחנו מחזקים כל כך הרבה דברים אחרים בצורה הרבה יותר קשה, שהיה לנו הרבה יותר נוח לחזק. אז בואו רגע נעץ את שתי האצבעות בכף רגל ברצפה, וככה בואו נשב שנייה איזה כמה שניות על האזור הזה, נחזק אותו, וכן, זה קצת פחות נעים, אבל לא להיכנס לזה באטרף ואוקיי עכשיו אני נכנס לזה בכל מצב, לא, אלא שנייה להיכנס על הנימון, על הבוקר, על הנצבעות קשות, על המשרירים שעוד לא התעוררו לגמרי. אחלה צ'אי מסאלה ותרגילי בוקר, אבל רגע הגוף עוד שנייה מתעורר. אפשר גם שנייה לקחת את הידיים אחורה רגע ולפתוח את החזה. אחלה. סובב אפילו. בוקר טוב עולם, בוקר טוב חזה נפתח. עם חולצה אפילו, נהיה חמם מרגיש.
סבבה. יופי. יאללה, עשינו את זה. בואו ניכנס לטייבלטופ כמו שהבטחתי, ויש לי שם קצת נום קנון. כתפיים חזקות, רגליים נעוצות שכבר הרערנו אותם גם. פקים פונים קדימה, ובואו רגע בנשימה כנס. הכנסה, להתעגל. טוב. נקווים החזה, לא לסמוך. קצת קדימה אחורה, על המרפקים. הישרים. קצת להזכיר לגוף שאנחנו עכשיו נשענים על הכליות. יופי. כשאתם מרגישים מוכנים, אפשר להרים רגל ויד נגדיים. התחלתי עם שמאל וימין. לא לתת לגוף לנעול, ולא לתת לגוף יותר מדי לברוח קדימה ואחורה. נשאר בנשימה. וחזרה. עוד פעם, מצד שני. כתף שולבת בתהליך. מעניין. פרח הרצפה, ישבן, רגל בפלקס, תמונה אחורה. הרבה דברים, I know, בידיים למשום. חזרה. נעשה את זה עכשיו. עם פתיחה הצידה. וחזרה. שני. חזרה. עם שליטה באותם קווי תנועה כל הזמן. כאן זה לא נראה הכי טוב, לא מרגיש הכי טוב. רק להישאר נאמנים לעצמנו, זה הכי חשוב. ומפה שנייה ניכנס צ'יילד פורס היה טבעי עם קרסוליים על הרצפה כמה שאפשר. מעדיף קצת פחות קדימה אפילו, במחיר שאנחנו יותר על הקרסוליים. ואנחנו הולכים על הרצפה, המפח קדימה. חזה על הרצפה, עדיין קדימה, עם בלגן. לעשות להוריד חזה על הרצפה כמה שאפשר. מפה ניקח את עצמנו קדימה בלי להזיז את הרגליים. ואחורה נביא את הרגליים ואת הידיים להיפגש אחת עם השנייה, ידיים בקו כתפיים, מרפקים קרובים לגוף, ונרים את עצמנו לספינקס. ואם אפשר גם נשים את הידיים עוד יותר קרוב לגוף. כל עוד זה שאנחנו שומרים לעצמנו על הגב
אז טוסיקים מקובצים. ואנחנו לא נשענים ולא קורסים לתוך הידיים. יש איזושהי מעורבות של הכפות רגליים ושל הידיים באיזושהי מין סינרגיה ביחד. ומכאן בואו ננעץ את הפרסוניים, נחזור אחורה, נרים את עצמנו לכלב מביט למעלה. לא קופצים שלבים, זה מאוד מפתח לקפוץ משם אחורה לכלב מביט למעלה, זה מאוד דומה גם לאחד הסיקוונסים, אבל לא ככה, לא כשהגב מאומץ ככה. יאללה, אז בואו ניכנס לכלב מביט למטה, קצת נלך איתו. יאללה. בבא. אנחנו נתחיל עם רגל שמאל כזה, שבעצם רגל ימין. כתפיים נכנסות פנימה, אבל הרמות נכנסות החוצה. נעמוד החוצה, כתפיים פנימה, רמות. כתפיים החוצה, ידיים פנימה. בואו נחליף צעד. הבא. ננעץ את כפות רגליים על הרצפה. אפשר אפילו להגדיל את המרחק, אם זה עוזר לנו להביט את העקבים קצת יותר על הרצפה. ידיים חזקות. שמן פונה למעלה. כמה ימים בלי יוגה. כל מהגמישות מרגישה שהיא הולכת, אבל זה בסדר. תמיד בסוף חוזר. יש להיפגש פה כל הזמן. מפה, בואו ניקח את רגל ימין קדימה. נשים את רגל שמאל על הרצפה. דרוכה. בואו, נרים למעלה. נרים נמוך. בואו. תודה. צד שני. צריכים להקפיד עם הרגל. שים שתי ידיים מהרצפה. שנייה קדימה ואחורה קצת עם הרגל. אפשר להכניס את הרגל לפלקס כשאנחנו הולכים אחורה. ומפה בואו ניקח את הרגל אחורה. בפלנק. צ'טורנגה. מכירים למטה. לאט לאט, מתחמם, מתקרב, זז. רגל שמאל קדימה, ימין לרצפה, גם להיכנס לזה פלואו. רק בשיווי משקל, רק ברגל דרוכה על הרצפה שהערנו. אנחנו ביחד פה, אז לא לכעוס. גם כשקשה. רגליים למעלה, ואנחנו יורדים עוד פעם לחצי הדרך. רגליים דרוכות במקום, גב ישר, רגליים מאומצות לרצפה. שים לב שאנחנו באמת מיושרים, אנחנו יכולים לראות את זה כשהמבט קדימה. ואז הגב מתיישר לפי המבט. לא יותר מדי ולא פחות מדי. תלכי בקרוב מאוד.
ומפה למטה בעדינות עם הגב. כל פעם שאנחנו זזים עם הגב אנחנו נותנים לו מלא כבוד, מלא. מתים רגע, פה. ובואו נזכור את הרגל שלקחנו אחורה בפעם הקודמת. שמגיע לה גם להיות בפרונט. שמאל אחורה. צריך על הרצפה. ימין דרוכה חזק. וכשאנחנו מרגישים, אנחנו עולים ללנג' נמוך. ישרים, ידיים למעלה. אוהב קודם כל קקטוס לצדדים, זה מאוד עוזר לי בפתיחה של החזה. שהוא אצלי קצת סגור. בואו ניתן רגע גם איזה טוויסט שלא נתנו אומנם בצד השני. אבל בימין קצת היום תפוס לי, ובא לי לחלוק את זה איתכם. הולך לא זזה, רגל ימין נשארת דרוכה. תרתי משמע. על הרצפה, כך חוזרים לאמצע. בואו ניקח את הידיים בלחסון אחר קצת ממה שעשינו. אחורי הגב. עוד קצת לפתוח את החזה. יכולים לשחק עם הידיים לכאן, לפתוח ולפתוח הצידה גם, כשאנחנו עושים את זה בלחסון הפוך. תלוי באצבע שנמצאת למעלה. כל המשחקים והניואנסים הקטנים האלה יש הרבה מאוד משמעות. זה למשל פותח מאוד את כתף ימין. עכשיו כשאני אלחסן לצד השני, פתח מאוד את כתף שמאל. אחלה. ידיים על הרצפה ליד הרגל. נחזור את הרגל אחורה. תלמביט למעלה. אני אעשה איזה פלואו קטן. של לאנג'. שתו רגע. תלמביט למעלה. תלמביט למטה. קצת מעייף היום. בואי הנה. בוא גלן. גלן בוא הנה. יש פה בלגן של ציפורים. טפל בזה. כלב טוב. כלב טוב. כלב טוב גלן. יופי גלן. יופי. כל הכבוד. קדימה, קדימה, קדימה. וואו, איך התגעגעתי לזה. מאוד. שם לב גם שאלה. העיסוק שלי גדל משמעותית, גלן. יחזיר. הופה. ונחזור רגע שנייה טריפל טופ. מטה. בואו רגע נהפוך. אז אם בשאיפה היינו עולים למעלה, אז עכשיו בנשיפה נעלה למעלה נשיפה עולה למטה. והפוך.
שים לב, חצי שעה. סבבה. כל יום הוא יוגה. נראה לי אני מסיים כאן. חצי שעה. קצת עייף, קצת רעב. אני רוצה לקחת את זה באיזי. זה סשן ראשון שאני מצלם אחרי הקורס. אנחנו מדברים על ה-19 לדצמבר לאומסי אלוף עולם, וכל כיף. זרה ימין. לי מאוד טוב כי הרגליים שלי מאוד מאוד טייט, חלק זה לא יותר אחורה, אבל לא לוותר על היושרה של העמוד שדרה. יש לך תנועה גם כיף לי. ידיים על הרצפה, אותו דבר בצד הזה, מיישרים וכופפים את הרגל. נמנע מכל מיני תנועות מוזרות למפרקים. נמנע מלהקל את הגב. נמנע מבצקים. רגל אחורה. אם אתם חזקים קצת יותר, אפשר להרים את הרגל ומפה להביא את זה, אבל אפשר מכל זווית אחרת גם. צ'טורנגה. מביט למעלה. הכלב מביט למטה. מאוד מפתה לעלות עם העקבים מקופלים, אבל זה קצת פוגע במפרקים של האצבעות ברגליים מהכיף שלי. אז מה שאתם עושים, תנסו לעשות כמה שיותר נכון לגוף שלכם. זה בסדר אם קורט שומר אחרת. תענו בחיוך ותעבדו גם על הקסם האישי שלכם על הדרך. מפה אנחנו מגיעים רגע לפלנק ונעלה רגע לצד. ביט למעלה אם אפשר, על הקריות שעבדנו עליהן מקודם. רגל בפלקס ולפתח אחורה. זה קצת סגור בבוקר, בסדר, נשאר אנחנו. עכשיו לצד שני. פלקס ברגליים, יד חזקה, גם עם מועלת. לצד שני. משקל נופל אחורה, והולך קדימה. וחזרה למזרון. אנחנו בפלנק, בואו רגע נרד לברכיים. צ'יילד פוז כזה. עוד פעם. כל פעם שנבדוק את עצמנו, כזה כמו גלגול מאחורה. מצח לרצפה. חזה מורם. וכתפיים יורדות. לא להתעלל בעצמנו, נכניס את הכתפיים פנימה והעמות החוצה. עוד לעקבים. ננסה לא להתפשר על זה בתנוחה, שזה יהיה העיקרון שאנחנו לא מתפשר בו. סבבה. הפסקת שתייה.
אין כמו פאוזה דרמטית באמצע האימון. שירד בעריכה. יאללה. חזרה לכלב מביט למעלה. נטה. אמרנו מרפקים נכנסים פנימה כמה שאפשר. זה עוזר לנו לכתפיים, זה עוזר לנו סירקולציה של הדם שהיא קצת לא ננעלת בתוך האזור של החזה. בואו ננסה להרים את הטוסיק למעלה. ברגליים מביטות קדימה עם האצבעות, כאבים קצת מביטים החוצה. טוסיק למעלה, מושך אותנו אחורה, רגליים דרוכות על הרצפה כמה שאפשר. אפשר לסגור טיפה את הצד ולוודא שאנחנו דורכים על הכריות של הכף הרגל עם האצבעות פסוקות, פשוטות. איך אומרים? פשוטות או פסוקות? פשוטות קדימה. יש לנו פה יועץ לשוני, ומפה אנחנו נלך קדימה. נתחיל לעשות קצת פלואו. אז בואו רגע קודם נתקפל קדימה בפולד לאט לאט, זה הראשון. אני מרגיש שקצת הגוף יהיה תפוס, ואיזה כיף, עיניים. מי שמסוגל כבר עיניים על הרצפה, מי שלא על השוקיים. בואו, כדי לעשות לנו קצת החיים קלים יותר רגע ולהניע בסבבה, נשים ברכיים מכופפות, מהגוף למטה, ראש קל מאוד. קל מאוד. ורגע שער פה. טוב, מפה ניישר את הרגליים גם על הרצפה. בואו נקדם אותם קדימה. רגליים קצת אפילו במרחק קצת מהשנייה. כאבים פונים החוצה. ניישר רגע את הגב. ונעלה רגע למעלה עד סוף. בואו נערב. אולי זו שכבר לא רואים אותי, אז אני אנסה להיות די ורבלי. לסגור את העיניים. נחשוב על היום שבא לנו שיהיה לנו, על הכוונות שהביאו אותנו למזרון. כן, אנחנו עלי נידף בזרם וכל הפואטיות הזאתי, אבל יש לנו הרבה מאוד אחריות גם לגבי החיים שלנו, לגבי הבריאות שלנו. זה לא רק אשמתם של הפוליטיקאים או של העוגות הטעימות משמו, אין לי ספונסר שיפ איתו, או של שום דבר אחר. לא משנה באיזה דת אתם, בסוף זה מגיע לפעולות הפשוטות שאתם עושים כל יום עם עצמכם, בראש, בגוף, בנפש. אז יש איזושהי מידה מסוימת של כנות שצריכה להיות עם עצמנו, זה מה שאני נכנס איתו לעניין היום. ואנחנו פשוטים את הידיים לצדדים, מעגלים אותן אחורה, מכניסים גם את הלהבים של הכתף במקום, משתים גם תחת החזה, מוציאים את הקרסה החוצה, ועם הרגליים החזקות, שזכרנו אותם מהכלב מביט למעלה עם הכריות, אנחנו יורדים לחצי הדרך, מוודאים שכל הגוף האחורי משולב בתנועה הזאת. ברוכים. לא קורסים. מי שקשה, ידיים אחורה, בגובה כתפיים, מבט קדימה לרצפה, ומפה אנחנו יורדים למטה בעדינות עד לכפיפה. עיניים על הרצפה, רגל ימין אחורה, רגל שמאל לצד העיניים, ברוכה עדיין, גם ציר ימין, היא באוויר כבר, העקב באוויר. מפה אנחנו רגע שנייה קצת עושים לחיצות של לטאה.
שידועה בתור החיה אחרת ללחוץ. אנחנו נכנסים, קצת רגע מעריכים את הפלקסורים של האגן. מפה אנחנו רגע עולים על העקבים שם, מנסים רגע לנתק את הרגל האחורית אפילו, גם אם זה לשנייה, גם אם זה לשלוש. אחלה. נכניס אותם את העקבים, רגל וסביעת שמאל נוגעות אחת בשנייה ממש חזקות, ומנסים להרים את רגל ימין הצדדים אפילו, ולפלנק צ'טורנגה, כלב מביט למעלה וכלב מביט למטה, כתפיים פנימה, אמות אמרנו החוצה, מנסים כמה שיותר לעשות את הגוף בטווח שעושה לו נעים, אבל גם לא לוותר. מפה רגל ימין קדימה, רגל שמאל באותו מנח שהיינו מקודם של הלטאה, נכנסת אחורה קדימה, למטה למעלה, שמרגיש טוב. עוד אנחנו על הכריות והידיים וברגליים, אנחנו מחזקים ופחות מעמיסים על השורשים של הכפות ידיים. בואו נעשה את אותו ניסיון מקודם, יד ימין ורגל ימין חוצות אחת על השנייה. ננסה לנתק את הרגל האחורית ולהחזיק, אפילו אם זה על האצבע האחת, ובואו לפלנק דרך הכלב מביט למעלה, אם זה כבר קשה. צ'טורנגה, כלב מביט למעלה, כלב מביט למטה. אחלה ואחלה. מפה בהליכה או בקפיצה קדימה לקיפול קדמי, פולד. דרך למעלה ועלייה לדידה שהראש מגיע אחרון וידיים על צד הגוף. מפה כמו נפשוט הרגליים, אגן קדימה, נדמיין שאנחנו אפילו מהרסלים מלא תפוזים ביום אירוע של החברה. נראה מעט פנימה ורגע נשים ידיים על המותניים, נרד חצי הדרך. עוד פעם כמו מקודם, אנחנו מוודאים שהעיסוק לא רחב מדי, אחרת אנחנו נקרוס אחורה או קדימה. מספיק שאנחנו נוכל לייצר את הכוח שדרוש כדי להרים את הגן. גם הרצפה, בעדינות, באותו קו של הרגליים. חיצים מקבילים, ראש ננסה לגעת ברצפה. אין לי בלוקים עדיין, אבל כשיהיה נוכל לשים אותם. אבל לא בוכים על מה שאין. מכאן אנחנו רגע נשים את הידיים הפוך, נשאיר את הגב,
אני אנסה רגע להיכנס למקום עם פיסוק קצת יותר קטן, בו אנחנו מנסים לזוז מרגל לרגל, קצת להתחיל להעמיס על כל רגל ועל כל עקב. בתנועות שהן פחות אולי שגרתיות לגוף ולמפרקים השונים, ובגלל זה אנחנו נתחיל לעשות את זה בקצב מה זה איטי ובקצוצים אפילו, ולהראות לגוף שזה סבבה. מכאן אנחנו מגיעים לכל מיני מפרקים כאלה שאנחנו מכירים אותם בשם, מכירים אותם בקליקים בבוקר, ופחות רגע נוגעים בהם ביום יום. ובסדר, שנייה, שתיים רגע תשומת לב והעמסה, כי חלק מזה זה בעצם להעמיס את הגוף במנחים ובזוויות שפחות רגיל. זה דרך טובה להימנע מפציעות נניח. כל ענפי הכדור שאתה רוצה. בוא נסגור רגע רגליים כדי להעביר את הדוגמה. אז הרבה מהנקעים זה בעצם העמסה של משקל בכיוון לא אחיד ושהגוף לא מכיר. אז למשל הקרסול, אני אשתמש ביד בוא נראה את הקרסול. אז כשהקרסול נוחת ככה, יכול להעמיס די הרבה, אפילו את כל הגוף שלי עליו. אבל כשהקרסול נוחת ככה, ואני לא מכיר את התנועה הזאת, אז הוא ננקע. וזה מלא רצועות שנקראות, ומלא סיבים שנקראים, ומלא פיזיותרפיסטים שנהיים נורא עשירים ופותחים קליניקות בסביון. אז אנחנו רוצים לעזור לכולם, גם לתושבי סביון, כדי להוסיף עוד אוכלוסייה איכותית לעיר, שהיא אחלה גם ככה. אבל אנחנו גם רוצים לעזור לעצמנו. אז כל המנחים האלה, בכוונה רגע אני יוצא.